26, רגע לפני פרק 27. הפרק האחרון של הסנור קאפ כעת, עד ליום ראשון שזה יצא עד הפעם. חברים, הסנור קאפ קצר וקולן. ארסנל מתקיפה. הנה נריק מקיטריון. מקיטריון לעשות. אין מטרה לכדור שלהם. עברנו את רמזי. שחקן אחד עברנו. שתיים. לדעתי למחור. ולמה לשם. Mkhitaryan. He loves to run with the ball. איזה כדור, איזה כדור. זה חייב להיות 1-0. וזה לא 1-0. Good distribution from the keeper there. הנה נריק מקיטריון. He's got the ball at his feet. Oh, that could be painful. זה רע עליו. ביתה של... Aubameyang. חברים, מה אתם אומרים? האם ננצח פה? Defender then back on the ball. Passed inside. Striker's ball. Can he finish it? כדור הזה הולך לחוץ. צריך להגיע, לא להגיע. Mkhitaryan. He showed a bit too much to the opposition there. Good defending. And with the defender now. This game really has... מחצית. With the defender now. 0-0. No cards from the referee today. He loves to go past players with the ball. חברים, אם אנחנו מפסידים, הלך הסנור קאפ. Monreal. Monreal. Lost inside. Aubameyang gonna suck on. Got to admire skill like that. Zorro had a fall. Stein. Great intervention by Socrates. And Alex Socrates, no. Hector Bellerin. In a מהירות המטורפת שלו. איזה כדור ש... גרין צ'אקה. מקיטריאן. He loves to run with the ball. And that's a throw-in. Both time for a fresh pair of legs here. For a chance! אם זה אחת אפס. Navas mennesi. All square here, will other team snatch the win? What a well-timed tackle. Sends it long. איזה כדור. Navas. מוסטפי עליו. ומוסטפי. צ'ך. לוקח את זה. Defender then back on the ball. הנה עוד הזדמנות. בידיים של צ'ך. Shikhan. As we start extra
מנסה לבעוט לשער. חברים, מה אתם אומרים? להחליט. הנה, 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 נימה. חברים, אני יכולים במקום מי צריך חלוץ. אותו, את השחקן הטוב הזה. גליץ' אחד בונה. פוץ. Time for some fresh legs, maybe the players are warming up. מוסף טובים. אין כרטיס. מוסף טובים לבן. כן. כבר נחזור, מה נמשיכים? רבע שעה האחרונה ואנחנו מנצחים חברים. תורר הנפצע, תורר הנפצע. לא, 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 לא. יצירה יפה. שחרר כדור. הנה נאבס, הנה נאבס. לא כובש. חברים, מה שאנחנו מנצחים פה זה מעלה אותנו לגמר בסנואו קאפ. ניצחנו, אנחנו בגמר נגד צ'לסי. חברים, זה בפרק הבא, אז אל תשכחו.